בסולו לימוד עיצוב גרפי אונליין. אנחנו בעצם בית ספר שמלמד סטודנטים אונליין אחד על אחד, לימודים של מעצבים גרפיים, לימודי תעודה, לימודי עיצוב אלבומים דיגיטליים וקורסי תוכנה בלבד. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן היום זה להראות לכם דוגמה מאוד מאוד חמודה, איך בעצם אני יכול לתמונה הזאתי להפוך אותה לכאילו מיובשת. זה אפקט פשוט מאוד בפוטושופ, והרבה אנשים ביקשו ממני שאני אעשה את זה, וזה בעצם יראה לכם איך אני עושה את זה ממש בקלות. אני חוזר, הסרטון הזה מתאים יותר למתקדמים מינוס, מתחילים פלוס. אז בואו אנחנו נתחיל. קודם כל יש לי פה שתי תמונות, תמונה א' ותמונה שהורדתי. את שתיהם פחות או יותר עשיתי שהם יהיו באותו גודל. זה חיתוך בפוטושופ. זה מתאים יותר למתחילים שיודעים כבר איך לחתוך תמונות. אז יש לי פה שתי שכבות, את החלון של הערים, למי שלא יודע, אני יכול להוציא את זה מהווינדוס. אתם פשוט מכניסים לכם שתי תמונות ויש לכם את האפשרות כבר לעבוד על שתי השכבות. אז מה שבעצם אני בעצם רוצה לעשות, אני לא רוצה שהתמונה תופיע לי על הכל, אז זו שיטה שהיא ממש מתאימה למתחילים. אני אבוא ויבחר את האזורים האלה, את האזורים שאני רוצה שזה בעצם ישפיע לי. אז בואו נגיד שזה אזור של הפנים, אני אבחר את זה במהירות, רק את האזור הזה של הפנים. קצת פספסתי פה כדי לא להרדים אתכם, ובסוף אני אבצע לו כאן Enter. אני יכול קצת לחתוך פה את האזור הזה שלי, וגם כאן אני אעשה לו Enter, ואני בעצם רוצה להחסיר את שלב של העיניים. מה שאני אעשה, אני פשוט אבוא ויבחר את האזורים האלה ואני אצרף להם Alt. אני אעשה את זה בצורה הכי מהירה שאני יכול כדי לא להרדים אתכם פה. החסרתי את האזור של העיניים ואני אחסיר פה גם כן את האזור הזה כמה שאפשר. לעבוד מדויק בפוטושופ, אפשר לעשות את זה במיליון שיטות אחרות, אני עושה את זה בשיטה הכי מהירה שיש, ואני אתן פה איזושהי פקודת ריכוך של פדר, עשיתי את זה על ידי מכה שימני, ניתן פה פדר של אולי 25, שזה גם באמת בסדר. השלב הזה בעצם פה אני בחרתי איפה אני רוצה בעצם שהתמונה תישב לי. לאחר מכן אני פשוט מרים את האזור הזה, ואני בחור על האזור הזה של השכבה של האדמה, ואני אעשה לו כאן Select Inverse, ופשוט אני אלחץ לו על Delete. מה שהוא עשה, הוא השאיר לי אך ורק את האזורים שבעצם אני רוצה לכסות. אנחנו יכולים לראות באזור הזה שבעצם הוא בחר לי אך ורק את האזורים, בדיוק לפי מה שאני סימנתי לו כאן מקודם. אפשר לעשות את התרגיל הזה גם עם מסכות, אפשר לעשות את זה עם מיליון דרכים אחרות. אני לא רוצה לשמור פה על דיוק, אני רציתי סך הכל לקבל פה את הקטע של התמונה שיושבת על זה, כי האפקט הבא גם ככה מטשטש פה את הכל. לאחר מכן יש לכם כמה אופציות לעשות את השילוב בין התמונה לבין האדמה שלנו. מה שבעצם אני אעשה, אני אקח את Layer 1 ואותו במצב של נורמל, אני אעביר אותו למצב של נגיד מולטיפליי. ואז אנחנו יכולים לראות את כל השיקוף שלנו. יש לכם פה כמה אופציות, סליחה, של עבודה מולטיפליי, אני יכול להגיד לו. אני קצת ירים את זה למטה שנוכל לראות את זה. אני יכול להגיד לו סקרין, שזה גם כן נחמד. אפשר להגיד לו U, שבקושי אנחנו נראה הרבה, אבל זה גם כן איזשהו קטע. יש לכם פה כל מיני אופציות. אם תתחצו למולטיפליי ופשוט תעברו עם העכבר, תוכלו לראות את כל האפשרויות שיש לכם כאן. כמובן שצריך פה להחסיר גם את השפתיים, אבל נעשה את זה בסרטונים יותר אחרים. אני פשוט מגלגל עם העכבר, ובעצם אנחנו יכולים לראות איך בעצם התמונה משתלבת. אפשר להשאיר את זה על המצב של ה-Hard Light, ואני אעשה לו כאן Control 0, שתוכלו לראות את כל העבודה הזאת. כמובן שאפשר עוד לעשות על זה מיליון מניפולציות, אבל זה באמת מניפולציה שהיא מאוד מאוד חמודה. אז אני חוזר, אני הבאתי שתי תמונות, ביצעתי חיתוך, ולאחר מכן, לא לשכבת התמונה, לשכבת הלייר, אותה אני בעצם מעביר ונותן לה איזה שקופית שאני רק רוצה. So, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, תוכלו לצפות בהמון סרטונים, המון טיפים, לבקר אותנו באתר של סולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, תוכלו לחפש אותנו בגוגל, ולצפות בהמון מדריכים, טיפים, טריקים, וליצור איתנו קשר, לראות איך גם אתם יכולים ללמוד מהבית אחד על אחד, לעשות קריירה מקצועית, והכי חשוב, לעשות את מה שאוהבים, וזה עיצוב. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, להתראות, ביי ביי.